בואו ברשותכם נראה את תמונת היום שלנו. והנה התמונה עולה, פוסט של נפתלי בנט, לפני שאנחנו, כמו שאתם רואים פה, לא מתנצלים על הרג מחבלים, לסגן בנט נפתלי, ברכות לרגל חיסול חוליית המחבלים, בהוקרה אלוף הפיקוד. תגיד, אין איזה משפט כזה בנפול אויביך? לא, יש לזה איזה המשך, אל תשמח. בלי קשר לאירוע עצמו, אני לא מת על האווירה הזאת. גם שהורגים אנשים שהם בני מוות, זה עדיין לא שמחה ברחל גדול. מה, אתה הולך למחוק את כל הכוכבים על המטוסים של חיל האוויר שהפילו מטוסי אויב? לא, השמחה שלנו, השמחה שלנו היא לא על המוות שלהם, אלא על זה שהם יוכלו להשאיר אותנו בחיים. לא, שלא יהיה מוות שלנו, על זה אנחנו שמחים. אבל בסיפור הזה של עזה הם משחקים בנדמה לי. יש הסכם הפסקת אש בין בנט, כי הוא בקבינט, ונתניהו, לבין הג'יהאד האסלאמי וחמאס. בהסכם הזה לא עושים חיסולים ממוקדים, לא הורגים, ובמקרה אז יהרגו, ולכן צהל האחראי המבוגר היה צריך לומר, אנחנו לא רוצים לחרוג מההסכם של בנט וביבי עם הג'יהאד והחמאס. צהל האחראי המבוגר, קלמן? תראה, קרה פה משהו נורא מעניין. היה תדרוך של כתבים צבאיים אצל דובר צהל. אנחנו לא היינו שם. הכתבים הצבאיים היו שם והוציאו החוצה, חלקם לפחות, את הכותרת הזאת שעשתה גלים אחר כך, שדובר צהל אומר, לא התכוונו להרוג את בכירי המחבלים. הלך נפתלי בנט, קרא בעיתון, הגיב על זה. באו העיתונאים שכותבים את העיתונים האלה ואמרו לו, למה אתה לא בודק? מה, אתה מסתמך על כתבות בעיתונים? ואני רוצה להגיד עוד דבר אחד. יש לנו דובר צהל חדש, יכול להיות שהוא איש מאוד מוכשר ומאוד נחמד, אבל כאילו זלזול באחד הדברים הכי חשובים לצהל. תקשורת זה דבר חשוב בעידן של היום. ולשים מישהו שמעולם לא התעסק עם תקשורת, הוא ערך איזה תוכנית רדיו בגלי צהל, כן אני יודע, אבל הוא איש מודיעין, הוא לא איש תקשורת, זה פאק גדול של... אתה בא להמליץ לי על דובר צהל? לא, אני אומר, זה פאק גדול של הרמטכ"ל, כי דובר צהל זה מקצוע, ומי שלא גדל כדובר, ולא יודע מה זה תקשורת, ולא יודע איך מדברים עם תקשורת, התוצאות של זה שהעיתונאים חושבים שהתנצלת, ובעצם לא התנצלת. לא תמיד כל הגברים פה מחמיצים את הנקודה. אוקיי. אז אני רגילה שאתם מחמיצים את הנקודה. נו, מה הנקודה? מדובר בשר החינוך שלנו. כן. אוקיי, עכשיו אני אוהבת לפצפץ ערבי, סליחה, מחבלים. מחבלים. כל אחד אחר בראשי. אני נהנית שזה קורה, אני מודה, אני בן אדם אנושי. כאילו, אנושי וקצת חרא כנראה. אוקיי. אני רואה, אוהבת את... אני מקבלת איזו זקפה לאומית, בדיוק כמו. כן. אוקיי, סליחה, זה נכון. זה מה שהוא מקבל. אני אומר עם בקבוק שמפניה או מה שלא יהיה. לא, זה ככה נותנים, ככה היה נהוג. ברור שכולנו רוצים לפנטז איך אנחנו לוקחים אקדח ומפוצצים את הרעים, אוקיי? אבל האיש הוא שר חינוך. האם רצח לא משנה שזה... לא, זה לא רצח. הריגה של מחבל זה לא רצח. אוקיי, האם הריגה זה ערך שהוא רוצה לפרסם לילדים בבית ספר היום? האם הוא לא צריך טיפה לשמור על פשע? כן, כן, כן. לא, לא. דעתנו, כן. לא, הוא שר חינוך. אז מה, שר חינוך? צריך להרוג מחבלים. אבל הוא צריך להגיד את האמת. בממשלה שהוא נמצא, יש הפסקת אש עם חמאס וג'יהאד. עובדה. ושמפרים את הפסקת אש, אני מאמין דרך אגב לבנט ולצה"ל. מי הפר את הפסקת האש? ברגע שאתה הורג בצד השני, אתה מפר... אני בעד לא להוריד את המנהרה הזאת, אבל אני אומר... אז מה, צריך להודיע מראש? צהל לא סתם אמר את מה שהוא אמר, ואני מאמין לזה שצהל אמר את זה. אז הוא כן הסביל? כן התנצל? לא התנצל, אבל כמעט... אז זה לא הימין, רגע. הוא רצה להגיד למחבלים, אני עומד בהסכם. אנא ממך, תראה, אני מבין... קודם כל אמרו שהתנצלו, אחר כך אמרו לא התנצלו ולא מסבירים. הימין תוקף סתם. עכשיו בא יריב אופנהיימר ואומר כן, הסבירו והתנצלו בעצם. הסבירו, לא בדיוק התנצלו, הסבירו ועוד איך, והימין תוקף בצדק, הימין לא אוהב את זה, אבל המציאות והאמת היא שזה המצב. יש הפסקת אש. טוב, מעניין, לפני שנמשיך, כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו. אין לו זכות לתת להם לצאת במנהרה, להיות הראשונים שחוטפים לנו איזה ילד עם כיסופים, ואז להגיד. להודיע. שלא אנחנו נפר. להודיע, חס וחלילה להפר הפסקות אש.